מה קרה לאבא שלך? אז ככה חברים, אבא שלי, כמו שראיתם בכתבות, עצור כרגע. אז מה קורה חברים? מה שלומכם? כאן בנזיני וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי. וקודם כל ולפני הכל אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחת פשוטה, מה אתם רוצים לדעת עליי? למרות שהייתי אמור להגיד, אתם רוצים לבוא לישון אצלי? כי זה הפתיח, אבל ולוג שאלות תשובות, אני עונה לכם על כל מה שאתם רוצים לדעת. שאלתם אותי המון שאלות בעקבות מה שקרה לאבא שלי, בעקבות העזיבה של קסניה, בעקבות המתיחה של רון, הכל בבלוג אחד. כל השאלות יהיו כאן, כל התשובות אני אתן, מה שאני לא יכול לדבר עליו, אני לא אדבר עליו, מה שאני אוכל לענות לכם, אני אענה עליו. תשארו איתי עד סוף הוולוג, תרשמו לערוץ עכשיו, כפרה עליכם, כי זה באמת עוזר לנו להמשיך לעשות וולוגים כמה שיותר איכותיים, כמה שיותר טובים, וליצור לכם תוכן. אז בואו נתחיל חברים, 20 שאלות הכי מעניינות ששאלתם אותי בשבועיים האחרונים מתחילות בעוד 3, 2, 1. שאלה מספר 1, למה קסניה לא באה להופעה שלך? אז ככה חברים, קסניה הייתה אמורה לבוא להופעה שלי. אני באמת הזמנתי אותה ואפילו קניתי לה כרטיס טיסה בדיוק ביום של ההופעה של הרידינג, אבל היא לא יכלה לבוא מסיבה אחת, שהיו לה מבחנים. קסניה היא סטודנטית, למי שלא יודע, היא לומדת משפטים ברוסיה, והיא לא יכלה להגיע כי היה לה מלא מלא מבחנים לקראת התואר שהיא עושה, וזה לא הסתדר. ואני מאוד מאוד מקווה שהיא תוכל להגיע לכאן בהמשך, אפילו לפני הקיץ, ונצלם לכם ולוג ייחוד, באמת נוכל סוף סוף להיפגש אחרי המון המון זמן שכבר לא ראינו אותה. אז זה מבחינה הזאת, קסניה לא יכולה להגיע בגלל שהיא לומדת. זו התשובה. שאלה מספר 2, אני חושב שזו השאלה שחזרה הכי הרבה פעמים במהלך השבועיים האחרונים, וזו שאלה שאני לא יכול לספק לכם יותר מדי מידע עליה, אבל מה שאני יכול להגיד אני יוגיד. יוגיד, מה זה יוגיד? מילה כזאת יוגיד? טוב, אני יוגיד מה שאני יכול. אז שאלה מספר 2 זה מה קרה לאבא שלך? אז ככה חברים, אבא שלי, כמו שראיתם בכתבות, עצור כרגע. הוא חשוד באיזושהי פרשייה שלפי דעתי אין לו שום קשר אליה. אני לא יכול להוסיף יותר מדי בגלל שיש פה עניינים משפטיים, אבל אני אגיד לכם שאני כל כך מתגעגע אליו ומחכה כבר לראות אותו. וכשיהיה לי חדש לעדכן, אני אעדכן אתכם, אם זה באינסטגרם, בטיק טוק, כאן לשאלה הזאת, מאוד מאוד קשה לענות על זה, כי אין לי יותר מדי מידע עבורכם, ואני לא רוצה להגיד דברים שהם שקריים. אז אנחנו נדלג לשאלה הבאה, אבל זו התשובה שכרגע אני יכול לספק לכם. שאלה מספר 3, האם באמת רבת עם רון בגלל מה שהוא עשה לך? וואו. דן דן דן! כן חברים, רבתי עם רון אחוש. אוקיי, הוא שיחק לי ברגש, הוא עשה מתיחה שלא עושים. בוא חמוד, אתה יכול לבוא לכאן. תגיד להם את האמת, אמרנו את זה דור הבבלוי. חברים, אני ורון התכסחנו רצח, סבבה? בוא שב חמוד. אני שקלתי לפעמים את השותפות איתו, אנחנו 48 שעות לא דיברנו, באמת. לא החלפנו מילה, אני כתבתי לו אל תפנה אליי יותר. זה שעשיתי פה סגיר איתך על הספה, זה רק בגלל שאני מרחם עליך ורציתי שיהיה פה. די, אחי, הבנתי, הכל טוב, אתה צריך לנזוף בי עוד פעם. תקשיבו, בסוף הוולוג הזה, אפילו יותר נכון, באמצע, עד השנייה שגיליתי לו שזה מתיחה, פשוט צרח עליי מול כל כך הרבה אנשים באמצע שדה תעופה, ירדתי למטה, אמרתי לעצמי, אני לוולוגים לא חוזר יותר בחיים. ואז הוא כזה כתב לי הודעה וזה, תחזור והכל. באלוהים שהוא ביקש סליחה, נשבע שהוא ביקש ממני סליחה, איך שחזרנו הביתה, הוא בא לפה להתחנן שאני אעשה סגיר, תגיד שלום. טוב, זה נכון, זה האמת. אז אל תסתכל למוח. נגעתי בבקשה. בוא נעזור אותי, לא נעזור אותי. בסדר, הכל טוב, די, שים את זה מאחור. כבר התקדמנו, אז יאללה, בוא נעבור לשאלה הבאה, חברים. רבנו, התכסחנו רצח, הכל אמיתי בבלוגים, שום דבר לא מזויף. אבל בגללך, הוא אמר לי, קח את הבלוגים עד הסוף, מתיחה זו מתיחה, לא תחליט כלום. אחי, רגשות, וככה עשיתי, אתה אמרת לי, אחי, מה טוב? אז אחר למדת מה זה כבר. למדתי, יאללה. יופי. שאלה מספר 4, פרסמת את הכתובת שלך בטעות, ומלא ילדים מציקים לך, אם זה מפריע לך. אז כמובן שכן, חברים, זה נורא נורא מפריע לי שחודרים לי לפרטיות. זה שאני מפרסם את הכתובת שלי לפעמים, זו טעות. אני לא מנסה לעשות את זה, זה כנראה קורה דרך תפסים שאני מעלה, דברים כאלה ואחרים, אבל להגיע לכאן לבית שלי, זה חדירה לפרטיות, וזה באמת באמת מפריע לי. עם זאת אני אגיד באותה נשימה שכשאתם רואים אותי ברחוב, אותי ואת רון, כמובן שתיגשו לבקש סלפי, אנחנו נהיה הכי אדיבים וחמודים אליכם כי אתם הקהל שלנו ואנחנו אוהבים אתכם, אבל יש גבול, כמו שדיברנו קודם על גבולות גזרה, לא להגיע לבית. אוקיי חברים? שאלה מספר 5, האם באמת התנשקת עם טל האוש? אי אפשר לזייף את זה חברים, אי אפשר לזייף את זה. What you see is what you get. באנגלית זה אומר, בעברית זה אומר, מה שאתם רואים זה מה שאתם מקבלים. ראיתם את הנשיקה, שפתיים לשפתיים, התנשקנו. זה היה כחלק מהפורמט, אין לי שום דבר אליה, אני אישית גם לא רוצה שנהיה זוג או שום דבר כזה או אחר, כי אין לנו את הכימיה הזאת, וזה גם למה לא העברתי אותה אחרי הדייט בזינדר, ועל כן, אני לא אתנשק איתה שוב, זה היה בגלל הוולוג, והם עבדו עליי. אם תזכרו מה שקרה בוולוג זינדר, היא ושרה עשו לי קטע, וזהו. אז זו השאלה, והתשובה היא שכן התנשקנו, וזה היה חלק מוולוג. שאלה מספר 6, האם יהיה עוד וולוג זינדר בקרוב? אז קבלו סקופ חברים, בלי הרבה
שכל. יהיה ולוג זינגר בקרוב, כבר צילמנו לכם אותו, ושימו לב, אני נותן לכם אתגר, כל מי שעכשיו נמצא בבלוג. בשנייה שיהיה לסרטון הזה 15,000 לייקים ו-2,000 תגובות, אני מעלה את הסרטון זינגר 2. ותאמינו לי שאתם רוצים לראות אותו, כי זה זינגר הרבה יותר טוב מזינגר 1, כי שם הבנות דירגו את הבנים, ולא אני את הבנות. 15,000 לייקים יצאו לדרך, עוברים לשאלה הבאה. שאלה מספר 7, התחילה בתענה לי בכנות. האם קרה בינך ובין מי שמאזין את משהו בחיים האמיתי? כן. קרה, אני לא אגיד שמות, אני לא אחשוף את השמות של מי שזה קרה איתה, אבל אני יכול להגיד לכם שכבר יום אחרי הזינדה נפגשתי עם אחת מהמתמודדות, כאן בבית שלי, ראינו סרט בלילה, ישנו ביחד, לצערי זה לא התפתח לזוגיות או משהו כזה או אחר, נעצר שם באותו לילה, אבל היא נורא מתוקה, והיא נשארה חברה טובה שלי, ואולי אפילו תראו אותה בבלוגים הבאים. שאלה מספר 8, מתי אתה מוציא שיר חדש? עבר מלא מלא זמן ללמוד שירים. חברים, אתם צודקים, עבר המון המון זמן ללמוד שירים, ואני יכול להגיד לכם שאני כבר עובד על שיר חדש ועל קליפ חדש, והוא יצא ממש ממש בקרוב, לדעתי במהלך חודש דצמבר, שזה עוד פחות מחודש, אז תשארו מעודכנים, בבלוגים אני אתקן אתכם באיזה תאריך זה יעלה, יחקרו לשיר, גם בטיק טוק, תסמכו עליי, זה בתהליכים, זה יקרה בחודש הקרוב. שאלה מספר 9, פספסתי את ההופעה שלך ברידינג וממש רציתי לבוא, עם מי עוד הופעות? כמובן שיהיו עוד הופעות חברים, זאת הייתה רק התחילה של הדרך שם, יהיו עוד מלא הופעות במהלך שנת 2023. שאלה מספר 10, האם הזינדר הזה אמיתי או הכל מבוים? חברים, הכל אמיתי, יש המון יוטיוברים בארץ בעולם שמזייפים ומביימים תוכן, מתיחות וכו', אני לא עושה את זה. כל מה שאתם רואים בוולוגים שלי זה וולוגים אמיתיים, אנחנו לא מביימים שום דבר מהוולוגים, אנחנו עושים הכל אמיתי ואותנטי. זה האג'נדה שלי ושלום. שאלה מספר 11, איך היית מגיב אם היה נמחק לך ערוץ יוטיוב כמו שקרה לבן קיסר? אם היה נמחק לי ערוץ יוטיוב הייתי נורא נורא נכנס לדיכאון, כי באמת הערוץ הזה זה מה שאני ורון עושים כבר 24/7 במשך שנה. כן חברים, שנה שלמה, אני עושה את זה 6 שנים, אבל אני ורון ביחד באמת בוולוגים כל שני וחמישי כבר שנה שלמה, וזה החיים שלנו, אנחנו מתפרנסים מזה, ואם היה קורה לי דבר כזה באמת שנורא נורא נורא הייתי נכנס לדיכאון ואני לא יודע מה הייתי עושה עם הדבר הזה. קודם כל, איך שאני עושה את הוולוג הזה, אני עושה כמה טלפונים כדי באמת להבטיח את הערוץ יותר טוב, וזהו, זה הכל בשבילי. שאלה מספר 12, אתה מידן תלם חברים, מה אתה חושב על קווין רוביק? שתי שאלות ירמאי, נענה על זה בנפרד. אז אני מידן תלם, אף פעם לא היינו חברים טובים כמו עכשיו. אנחנו בקשר מאוד מאוד טוב. אני יכול להגיד לכם שלפני שנתיים בערך שהכרתי אותו חשבתי שהוא סתם חנון כזה של גיימינג ולא ידעתי מה להתחבר לאופי שלו, אבל היום גיליתי שהוא אחלה של גבר ואנחנו נפגשים ביחד במסעדות ואנחנו מתייעצים ביחד על ולוגים ואנחנו ממש ממש חברים טובים, אז אני אוהב אותך עידן אם אתה רואה את זה. ולגבי קווין רובין, גם חבר טוב מאוד שלי, אני מכיר אותו כבר 6 שנים, את קווין, ואני מאוד מעריך מה שהוא עושה ברשת החברתית, וזהו, כולנו קולגות וכולנו רוצים לעשות יוטיוב איכותי. אוקיי חברים, אז שאלה מספר 13, שאלה שסופר מעניינת אתכם כבר המון המון זמן, וזה הזמן להתייחס אליה. למה אתה וישראל בידור? אז חברים, אתם צודקים. קשה מאוד להסתיר את הסכסוך שלי עם ישראל בידור, אבל אולי דווקא זה המקום לעשות תיקון ולנסות לגשר על הפערים בינינו. ישראל בידור זה גוף שאני נורא מעריך, ועבדנו יחד במשך שנים, ואפילו זכיתי בקטגוריית יוטיובר השנה בשנת 2020. והם מלווים אותי בדרכי המקצועי כבר הרבה זמן. לפני שנה בערך פורסם סיפור הכלב והגלשן, וישראל בידור פרסמו פוסט שמציג מצג שווא בו אני הייתי על הגלשן, מה שבפועל לא היה נכון. מאוד התאכזבתי ונפגעתי. עם הזמן צץ עוד מקרה, ואני לא רוצה להרחיב, שגם נכוויתי ולצערי בגלל עצות לא נכונות ואנשים שרצו לייצר אש ולסכסך, קיבלתי החלטה שבדיעבד הייתה שגויה, ויצאתי למלחמה שלא בצדק מול ישראל בידור. ברור לי היום שגם הם נפגעו מהמעשים שלי, ופשוט הסיפור גדל לממדים שבאמת אף אחד לא רצה, ממדים לא פרופורציונליים. אז הנה אני מוצא לנכון, כאן בבלוג שלי, להתנצל בפומבי, להושיט יד לשלום, ואני מאמין שהכל ישקע וירגע, ונוכל לחזור ליחסי חברות ועבודה שהיו כמו פעם. יאללה שלום. שאלה מספר 14, מה עם עוד ריאליטי אתה רוצה לעשות? כן חברים, הייתי רוצה לעשות עוד ריאליטי, מי שלא יודע, הייתי באח גדול לפני 3.5 שנים, והייתי צריך תקופת צילום קטנה מריאליטי, אז מרגיש לי שעבר מספיק זמן ואני אשל לעשות עוד ריאליטי. לא הייתי רוצה לעשות הישרדות כרגע, או המרוץ המיליון, רוצה ללכת בכיוון שעובדים כוכבים, אז אם מלא קורא את זה, תדע שאני בעניין. וכן, אני אמיתי, אני אף פעם לא אומר אף פעם, ואם יש אופציה, אז כן, הייתי רוצה לעשות ריאליטי. 15, אתה כבר המון זמן רווק, לא היית רוצה זוגיות? זו שאלה רטורית. כמובן שהייתי רוצה זוגיות. אני באמת הרבה זמן עבד, כבר כמעט 3 שנים, והייתי רוצה משהו יותר מבוסס, מישהי שאני אוהב, אבל אני לא מוכן להתפשר חברים. אני לא אלך עם מישהי לזוגיות אם אני לא מאוהב בה מהלב שלי. אני בן אדם מאוד מאוד רגיש, ואני לא רוצה סתם להיות עם מישהי בזוגיות בלי שאני אוהב אותה. אז הייתי רוצה זוגיות, אבל רק אם היא מגיעה למקום אמיתי וכאלה. שאלה מספר 16, למה קסינה מתחה אותך? אמרון, האם אתה קורא?
בסדר. בואו נפתח את זה. חברים, אני כועס על קסניה. אוקיי, אני וקסניה לא מדברים כבר במשך שבועיים ואז המתיחה, כי באמת באמת התעצבנתי עליה. אתה צריך להגיד פה את האמת, אחי. זה לא היה בעיקרי. זה היה אני, ואם לומר את האמת, אחי, אפילו לא רצה לעשות את זה. רגע, נראה לי שאני צריך לעשות סדר שנייה. תקשיבו, מה שקרה, אני גם אסביר לך. אני התקשרתי לקסניה, אוקיי, והצעתי לעשות את הדבר הזה. אם לומר את האמת, ואפשר לפתוח? כן. בן וקסניה כזה לא דיברו אחרי שהיא חזרה לארץ, ולא יצא להם כל כך הרבה לדבר, בגלל שבן היה מאוד מאוד עמוס. התקשרתי לקסניה ואמרתי לה שאני רוצה למתוח את בן. היא לא כל כך זרמה. היא אמרה לי כן בדיעבד, אבל אם הייתי באמת שואל אותה בכנות, אם את רוצה למתוח את בן, הייתה אומרת לא. וזו האמת, אחי. כאילו זאת לא... סבבה, אבל אחי, אני כועס עליה. ובלי קשר לזה שהיא הייתה מוכזבת שלא דיברתי איתה, הקשר בינינו אחד מאוד מאוד רעוע, לדעתי, בזמן הקרוב זה נגמר, עד שלא יהיה פה איזושהי התנצלות, גם מצידה וגם מצידי, או שיחה, ואני מחכה לשיחה הזאת, בלי קשר למתיחה, אחי. שאלו אותי אם אני בקשר איתה, הנה, אז אני עונה את האמת. כן, זה כבר שלכם, אבל לגבי המתיחה, אז זה בא הרוב מהצד שלי, ועוד פעם אני מתנצל על זה. דיברנו על זה. וזהו. אני כועס עליה, ואני חושב שגם היא כועסת עליי, ובכל התפתחות שתהיה בקשר, אני אעדכן אתכם, כי היא באמת חשובה לי, ואני באמת אוהב אותה, אז באסה, המצב באסה. אופה, שאלה מגניבה. שאלה מספר 17, מה רון בשבילך? אחלה הזדמנות. אז חברים, נעשה סדר. רון, בשבילי, הוא קודם כל חבר לחיים, אחר כך שותף, עסקי, ואז צלע השנייה שלי בכל מה שקשור ליוטיוב. אני אסביר. לפעמים אתם רואים את רון ברחוב וקוראים לו הצלם של בן. רון לא הצלם שלי. רון הוא חבר שלי ושותף שלי. הערוץ הזה הוא של שנינו ביחד. אנחנו מייצרים תוכן ועובדים בזה 24/7. יש לנו גם עסק שאנחנו מקדמים סושיאל ומדיה חברתית, ובאמת אני ורון 24/7 ביחד כל הזמן עובדים, מייצרים ויוצרים. הוא לא הצלם שלי לשלטכם, גם אני מצלם ולוגים, גם הוא מצלם ולוגים. אנחנו עושים כל מה עסק דורש כדי לעשות את התוכן הכי טוב. לצורך העניין, אם היינו מסעדה, גם רון היה שותף כלים וגם אני הייתי שותף כלים. תדעו את זה, חשוב, אוקיי? אני אוהב אותך. יום לי אותך. אך שני. שאלה מספר 18. למה ציימת טיק טוק על טיילו? אני מניח שאתם מדברים על הטיק טוק של הסאונד של בל רז, אבל זה לא מזיז לי. זה היה הומוריסטי, זה לא היה בכוונה לעשות את זה על טיילו, זה היה נטו בשביל צפיות וויראליות, וזה תפס, אז די. שאלה מספר 19. האם יש מרצ'נדייז שלך, ואם כן, איפה אפשר לקנוס? ישר אתה חושב על לקנוס. לקנוס, כן. אני אקנוס אתכם ב100 שקל על כל כובע שתקנו. הקישור נמצא למטה בתיבת המידע. תודה רבה על הרכישה. ואפלופו, מי שלא יודע, זה הכובע של לבוש עליו. אומרים אפלופו או אפרופו? גם וגם. צריך אפלופו. שאלה אחרונה, חברים, שאלה מספר 20, שימו לב. האם אתה זוכר שהחמאת תיבת אוצר עם 100,000 שקל בתוכה? כן, אני זוכר. ושימו לב, חברים, בדיוק לפני שהתחיל הבלוג הזה, הסתכלתי ביוטיוב וראיתי שעברה בדיוק שנה. ב-22 לנובמבר אני העליתי את הבלוג של תיבת אוצר, ואני חושב שהגיע הזמן להכריז בבלוג הזה שאני ורון עומדים להחביא תיבת אוצר חדשה. כן חברים, בבלוגים הקרובים, במהלך החודש הקרוב, אני ורון נחביא תיבת אוצר חדשה, אוקיי? הבלוג הזה יהיה בלוג מאוד מיוחד שבו תהיה תיבת אוצר עם פרסים בשווי 20,000 שקל בתוכה. זה המון המון כסף, יהיה בפנים אייפון, פרסים שווים וכסף מזומן. תעקבו אחרי הבלוגים, ואם אתם רוצים שהבלוג הזה יעלה כמה שיותר מהר, זה הזמן להירשם לערוץ. בואו נעשה את זה יותר מעניין, נעשה אתגר. אתה מוכן רון? מוכן. האתגר הוא כזה. הערוץ שלנו נמצא על 424,000 סאבים. ברגע שנגיע ל-435,000 סאבים, אני מעלה את הוולוג שבו אני מחביא תיבת אוצר עם 20,000 שקל בתוכה. ואז האתגר יהיה הרבה יותר מעניין, כי אתם תצטרכו למצוא אותה ולזכות בדבר הזה. וזה היה הוולוג שלנו להיום, חברים. אני מקווה שנהנתם וחויכתם, כי כל המטרה שלי הייתה לענות לכם על כל השאלות שאתם רוצים לדעת עליי. התגובות החמות מופיעות כאן, כאן, כאן וכאן על המסך. אם גם אתם רוצים להיות חלק מארבעת התגובות החמות בוולוג הבא, כל מה שאתם בסך הכל צריכים לעשות זה פשוט מאוד להירשם לערוץ יוטיוב שלי, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון הזה ולהגיב בתגובות שסיימתם. ועד אז חברים, כל שני וחמישי, וולוג!